בשבט. ראש השנה לאלה שמספקים לנו חמצן. לאלה שמאפשרים לנו לחיות. ראש השנה לאלה שמספקים לנו יער ורעיתים. ראש השנה לאלה שגדלו איתנו. לאלה שמספקים לנו מחסה. ראש השנה לאילנות. לנו, לאלוני יצחק, זה יום חשוב. יום שמסמל אותנו, את החניכים באלוני יצחק. את הסביבה שלנו, את מקום המחיה שלנו. היום הזה, אנחנו מודים על זה שאנחנו חיים בשלום מתחת לעצי האלון שלנו. לפני זמן לא רב, פרצה שרפה שבה נשרף חלק גדול מהיער. זה פגע בנו כחניכים, כי היער הוא החלק ששומר עלינו מבחוץ. היו כאלה שפחדו שהביטנים שלהם נשרפו. הם הרגישו לא בטוחים, אך היום, בימים אלה, מספר קבוצות יצאו לחדש את היער בנטיות. העצים האלה הוכיחו את כוחו הגדול של היער. עכשיו, כשאנו פה, זה רק מוכיח שכל אחד מאיתנו שורש אחד, שביחד כולנו עץ, שמיום ליום גדל ומתפתח, ובשביל שהעץ יגדל, צריך לשתף פעולה ולעזור לנו לגדול. בט"ו בשבט מדליקים נרות. הדלקת הנרות היא סמל להתחדשות וסמל לקשר בין האדם, הצומח והאדמה בארץ ישראל. נברך על העידן ועל פירותיו, שזכינו לגדלם, לעשות בצילם, להתבשם בריחם וליהנות מיופיים. ברוכה אדמה וברוך וברוכים פעולותיה. הרינו מדליקים את נר העלמות. שותים יין מכל צבע. הלילה הזה, לבן ואדום. שבסדר פסח מספרים ביציאת מצרים. הלילה הזה נספר בשבח הארץ ופירותיה. בסדר ט"ו בשבט, יש ארבע כוסות, שמסמלות את ארבעת עונות השנה. הננו מוכנים ומזומנים לקיים מצוות כוס ראשונה של ט"ו בשבט. כוס שער הסתיו של עולם העשייה מסמלת את היסוד הראשון ביחסים שבין אדם וחברו, אהבת הבריות. מוזגים, כוס ראשונה של יין לבן לכל המסובים. היין הלבן מסמל את עונת הסתיו ואת ראשית החורף. החמה נעלמת ומשאירה אחריה עננים קודרים. העצים בשלכת שרויים במנוחה. הכוס הראשונה מוקדשת להתחדשות עם ישראל בארץ ישראל, להגשמת החלום הציוני ולכבוד יום הולדת של כנסת ישראל. כוס שער החורף של עולם היצירה מסמלת את היסוד השני ביחסים שבין אדם וחברו, סובלנות, המסמלת העונה השנייה מארבעת עונות השנה. הכוס השנייה מוקדשת לעצי ארץ ישראל, לחורש הטבעי ולחורש הנטוע, הנטיות שחוללה שינוי בגוף ארצנו. תינוקת, שמור אליה, תודה.
כשם שעוצמת השמש ואביב גדלה, הטבע מתנער משנתו, הפריחה וסית תפרטה והשילוב של איתנה הטבע מחיה את האביב. הארכז השלישית מוקדש על הגנת הטבע הארץ הישראלית, לשמירה על איכות החיים ואיכות הסביבה ולאהבה של החי והצמח. בקוס רביעי יש רב יין אדום שמסמלת את חלק האחרון של השנה קיץ. אנחנו רואים צבע בהיר שמתאר לנו צבעים של קיץ, שמש וצמיחת עצים ופרחים. לבני אדם קוס רביעי מסמלת שלמות וצמיחת חיים. הקוס הרביעי מקדש לשלום ואהבת ארץ ישראל ולמתת הטבע שהיא מעניקה לנו. עכשיו נברך על כוס זו. סברי מענה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העם ואמרנו מכל לשון וכרישן ומצוותיו. ותיתן לנו מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום ט"ו בשבט הזה, יום תפילה והודיה לברכת האדמה. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ומועדי קודשך בשמחה ובששון וחיבתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, ובורא פרי הגפן. משכבת י"ב, שמייצגות את פרויקט חונכים וחניכים, רואות את עצמנו כאילו שתפקיד...
עוד את עצמנו כאילו שתפקידנו לעצב את החניכים החדשים שמגיעים לכפר, לדאוג להם ולעזור להם בכל דבר שיצטרכו. ממש כאילו הם היו שתיל צעיר לפני פריחתו. בחרנו לעשות את סדר ט"ו בשבט, מכיוון שאנחנו מאמינים שתפקידנו של השכבה הבוגרת והחונכים להיות אלו שתומכים בחניכים הצעירים עד שיגיעו לשיא פריחתם. ט"ו בשבט מסמל את פריחתו של האדם, כי האדם הוא עץ השדה. ט"ו בשבט שמח!